Men jag slet så här, det är bara åtta i mina 9-11. Vad ska du göra? Ewa, han är kan jag åda här. Han är assé 9-11-2012. Bahua, illa wahua ni abba laufawish, mishal. Empire State Building. Walakin the Yankee Stadium. Lalzeb bona seza basova shahada ba Statue of Liberty. Raiwa. Wash walakin magoof. הגוף שלי, זה גרוע, אבל היא נתנה לי משהו שממש עוזר את זה. איווה? תסתכל, זה ממש עוזר לי. שוב עליק. איווה. מזיין. עכשיו, זה עוזר וזה עושה זה יותר כפית. אני אגיד לך, בוא נעשה מ-5 עד 1. הכי מהר. 5, 4, 3, 2, 1.